אוקיי. אוקיי, מה, צריך להציג את עצמך, השם של משפחה ותפקידך, מקום עבודה. כן, אני פרופסור צבי רפפורט, ואני מנהל המחלקה הנוירוכירורגית במרכז רפואי רבין, שכולל את בתי חולים בילינסון ושניידר לילדים. כמה שנות ותק יש לך, וספר בעצם על המקומות ההתמחות שלך בחו"ל, בארץ. כן. קצת תרחיב. אני בוגר בית ספר רפואה של ה-University of Pennsylvania בפילדלפיה בארצות הברית, ואת ההתמחות שלי עשיתי בניו יורק יוניברסיטי. אני דיפלומט של ה-American Board of Neurosurgery, ואחרי תת-התמחות בנוירוכירורגיה תפקודית עליתי ארצה. עבדתי בתל השומר כרופא בכיר, סגן מנהל מחלקה בבית חולים הדסה, ואני מעל 20 שנה כמנהל נוירוכירורגיה במרכז רפואי רבין, ופרופסור בנוירוכירורגיה באוניברסיטת תל אביב. מה סוגי הפעילות הרפואית שאתה מבצע? ניתוחים, פעילות אנדוסקופית? כן. קודם כל, בתור תפקיד שלי, אני אחראי על כל הניתוחים שנעשים במרכז הרפואי שלי. באופן אישי יש לי ניסיון רב, אני אוהב לנתח גידולים שבירים של המוח, באופן ספציפי, ניתוחי היפופיזה, גידולים של בלוטת ההיפופיזה, גידולים של עצב השמש שנקראים אקוסטיק נוירומה, וגם גידולים של עמוד השדרה, כגון מנינגיומות ונוירופיברומות. אז הפעילות שלי בעיקר זה פעילות ניתוחית בגידולים, אבל יש לי גם תת-התמחות לנוירוכירורגיה של הכאב, ובאופן ספציפי כאב בפנים, מחלה שנקראת טריגמינל נוירלגיה. מה אחוזי ההצלחה בניתוחים שאתה עושה בדרך כלל? טוב, בעשור האחרון יש התקדמות רבה בתוצאות בנוירוכירורגיה. אנחנו מצליחים לשמור על תפקוד החולה ברוב המכריע של המקרים. בגידולים ממאירים, אנחנו כאן צריכים לעבוד ביחד עם הקולגים שלנו מנוירואונקולוגיה, וגם בגידולים שבירים יש לנו את האופציה של תוספת של רדיוכירורגיה, שעל ידי השילוב הזה יש שליטה על מחלות עם ירידה ניכרת בשיעור הסיבוכים. אם היית צריך להשוות את התוצאות שלך לעומת קולגות שלך במדינות אחרות, לצורך הדוגמה גרמניה, איך היית מדרג את התחום ספציפי בו אתה עוסק לעומת אותו תחום נוירוכירורגיה בגרמניה? אנחנו כל הזמן מודדים את התוצאות שלנו לפי התוצאות הכי טובות שיש בספרות, ואנחנו נמצאים ברמה הזו מבחינת התוצאות. צריכים להבין שבמדינות גדולות יש שוני בין מרכזים גדולים ומרכזים פחות מוכרים. לכן המדד של תוצאות זה בהתאם למה שמתפרסם בספרות האקדמית, וכאן אנחנו משתווים למאמרים הכי טובים שנכתבים מסביב לעולם. מה בעצם רמת השימוש בטכנולוגיות החדשות, המכשור החדיש, בניתוחים שאתה מבצע? יש כמה חידושים שהוכנסו בעשור האחרון בתחום הנוירוכירורגי, ואנחנו משתמשים איתם. כמובן, השימוש במיקרוסקופ הניתוחי כמעט בכל ניתוח וניתוח, אבל מעבר לזה יש גם שימוש באולטרסאונד שנותן לנו תגובה בזמן
אמת על מה שאנחנו עושים, והשילוב עם ניווט ממוחשב, שזו טכנולוגיה שאנחנו מקבלים את הנתונים של צילומי הדמיה בתוך חדר ניתוח, ואנחנו יודעים בדיוק איפה אנחנו נמצאים ביחס לצילומים לפני ניתוח. אז על ידי השילוב של הטכניקות האלה, יש לנו יכולת להיות מאוד מדויקים, וגם מלהימנע בכניסה לאזורים שיכולים לעשות נזק לחולים. בנוסף, בשנים האחרונות התחלנו בשימוש עם אנדוסקופיה כתוספת לניתוחים, ולמשל בניתוחי ההיפופיזה אנחנו עושים את הניתוח בשילוב בין גישה אנדוסקופית והיתרונות של שימוש במיקרוסקופ ביחד. אתה גם משתמש בניתוחים בשיטה של wake-up, אם יש, זאת אומרת, תוך כדי ניתוח שהפציינט מיירים אותו במקרים מסוימים? כן, כאן את מתייחסת לשימוש בניטור של תפקוד של החולה בזמן הניתוח. עכשיו, בהרבה חולים ניתן לעשות ניטור חשמלי בזמן הניתוח על ידי נוירופיזיולוג שמשתתף איתנו בניתוח, והוא יכול לבדוק את התגובה המוטורית או התגובה של שמיעה, של תנועות הפנים. המקרים שכן צריכים שיתוף פעולה של חולה ער, כשהגידול נמצא באזור הדיבור. וכאן כמובן זה רק לשמוע אותו מדבר יכול להגיד אם אנחנו עם רמה מספיק פתוחה כדי להמשיך עם כריתת התהליך. אז במקרים שהנושא של דיבור הוא נושא חשוב בניתוח, אנחנו משתמשים בניתוחים ברמה של ערנות. טוב, עכשיו זה בעצם יתרונות של המרכז. אני יכול קצת לספר על תפקידים הבינלאומיים שלי. זה לא נכנסנו. כדאי? שמה? אני נשיא של זה ועורך של זה. כן, אוקיי, אז. זה בעצם השאלה, מה התפקידים? מה התפקידים שלך ואיזה, בעצם יש לך את הדרגות, איך נקרא לזה, מה שתקראת עכשיו. טוב, אני חבר ברוב האיגודים החשובים הבינלאומיים בעולם, האיגוד האירופאי, האיגוד האמריקאי של נוירוכירורגיה. אני כעת הנשיא נבחר של האקדמיה אורסיאן נוירוכירורגיקה, שזה קבוצת עבודה של 50 הנוירוכירורגים המובילים באירופה, ביחד עם 50 נוירוכירורגים המובילים באסיה. אני במערכת של ספר חשוב בנוירוכירורגיה של Advances and Technical Standards בנוירוכירורגיה, שכאן אנחנו בוחרים את הטכנולוגיות החדשות והמבטיחות ביותר ומוציאים כל שנה 2 ספרים. בנוסף, אני גם במערכת של מספר ירחונים בינלאומיים בנוירוכירורגיה. איך אתה יכול להגדיר יתרונות שלך, מה היתרון של לקבל מטופל במסגרת עבודה פרטית במרכז טופ אסותא? היתרון העיקרי שמדובר בקבוצת העבודה שמבוססת על הנוירוכירורגים וגם הרופאים האחרים שהם קרובים לתחום באזור שלנו. האפשרות לעבוד כקבוצה נותן מספר יתרונות. אנחנו יכולים להיוועץ אחד בשני. אנחנו יכולים להתאים את הניתוח
לרמה של מומחיות של האנשים בקבוצה שלנו, ובנוסף, על ידי זה שאנחנו קבוצה, אנחנו יכולים גם לתת למטופלים רמה של כיסוי רפואי מסביב לשעון. אז היתרון העיקרי זה של שיתוף פעולה ועבודת בצוות של האנשים המובילים בתחום באזור שלנו. עכשיו צריך להגיד משפט, אני מקבל מטופלים פרטיים ושם של המרכז. ופה אנחנו עכשיו מסיימים את זה כל השאלות של עכשיו. קודם כל יש כאן בחירה של רופא פרטי מהרמה הגבוהה ביותר. בנוסף, הרופא לא עובד לבד, אלא יש לו את האפשרות להיוועץ בעמיתים בכירים שגם יכולים להצטרף לניתוחים. המעקב בחולה אחרי הניתוח היא באחריות של הקבוצה, ולכן גם הכיסוי לאחר הניתוח זה לא ברמה של רופאים מתמחים, אלא על ידי קבוצה של רופאים בכירים. כל זה נותן יתרון גדול לעומת ניתוח במחלקה של רפואה ציבורית. עכשיו צריך להגיד על צוות שלנו בעצם. על צוות של... איך צוות של מחלקה בעצם, מחלקה בינלאומית, עוזר לתת שירות רפואי הטוב ביותר למטופל? איך אתה רואה שעבודה כקבוצה, גם כצוות עוזר? איך השילוב הזה? המעטפה של הטיפול הרפואי היא לא פחות חשוב מהטיפול עצמו. מהגעת החולה, הכנה נאותה, ייעוצים, הכנה לשחרור, כל הנושא הביטוחי. יש כאן מעטפה של שירות שיכול לעשות את הטיפול במטופל בצורה חלק מאוד ובלי סרבול ביורוקרטי. אני חושב שזה יתרון גדול בשביל מישהו שבא לסוג זה של מסגרת. עכשיו צריך להגיד משפט, איך להגיד נכון, אני מקבל מטופלים במרכז, ואז אחד אחרי שני את השמות. אני מקבל מטופלים במרכז טופ אסותא. אני מקבל אותו משפט, רק עם שמות שונים, כדי שנוכל לשתול את זה בפנים. אני מקבל מטופלים במרכז טופ אסותא. אני מקבל מטופלים אחד אחרי שני. כל הרשימה הזו? כן. יוקלה? קודם כל יש לנו פה בטופ אסותא, אחר כך טופ רמת החייל אסותא, טופ איכילוב. אוקיי. ולעשות הפסקה של כמה שניות בין ובין, שתוכל לערוך את זה. אני מקבל מטופלים טופ אסותא. תתחיל מטופ אסותא. אוקיי, הבנתי, סליחה. אחר כך אתה יורד אני מקבל מטופלים בטופ אסותא. רגע, אתה מתאר עם המבט, תדבר עליי פשוט, כאילו... אני מקבל מטופלים בטופ אסותא. אני מקבל מטופלים... תתחיל עם המבט אליי, את המשפט. אני מקבל מטופלים בטופ רמת החייל אסותא. ותן קצת זנב, תסתכל עליי, תוריד את המבט, כמה שניות ואז... אני מקבל מטופלים בטופ איכילוב. אני מקבל מטופלים באסותא קומפלקס. אני מקבל מטופלים בטופ רמת החייל. אני מקבל מטופלים בטופ אסותא רמת החייל. אני מקבל מטופלים ביו קליניק. מצוין. אוקיי.
אני מתחיל לדבר? כן. שלום, קוראים לי פרופסור יגאל מירובסקי, אני היום מנהל מחלקה אורתופדית בבית חולים אסף הרופא. אני מנהל את המחלקה האורתופדית בבית חולים אסף הרופא, שזה אחד המרכזים הגדולים בארץ והיותר ותיקים לניתוחים אורתופדיים, מאז 6 שנים. ויותר מ-15 שנה, אני לפני זה הייתי מנהל היחידה לניתוחי עמוד שדרה של בית החולים. למרות שאני מנהל מחלקה, אני מתעסק עם כל הלוגיסטיקות וכל התיאומים במסגרת המחלקה האורתופדית אצלי, שיש בה קרוב ל-40 מיטות וקרוב ל-50 רופאים שבתחומים, בדיסציפלינות שונות, אבל ההתעסקות שלי אך ורק בעמוד שדרה, אלה הניתוחים שאני מבצע וזה גם הניסיון הגדול שיש לי בהם. בעיקר אני מבצע ניתוחים, למעשה אני מבצע את כל מגוון הניתוחים בעמוד שדרה, החל כולל ניתוחים בעמוד שדרה צווארי, אנשים עם פריצות דיסק בעמוד שדרה צווארי, אנשים עם בעיות של לחץ בעמוד שדרה צווארי שדורשים ניתוחים לשחרר את זה. כמובן שפריצות דיסק של עמוד שדרה מותני, ניתוחים שאנחנו מבצעים בטכניקות של מיקרודיסקטומיות, היינו בחתכים קטנים עם הגברות אופטיות לעיניים כדי לנסות להשיג את הניתוחים בחתכים קטנים ככל האפשר. ועיקר ההתמחות שלנו בעצם פרט לניתוחים האלה שהם למעשה הניתוחים הכמעט היומיומיים, זה בניתוחים לתיקון של עיוותים של עמוד שדרה, סקוליוזיס, קיפוזיס, כל מיני בעיות שנוצרים דפורמציות של עמוד שדרה עם השנים. ולמעשה בזה רכשנו ניסיון של שנים רבות, ולמעשה היום אנחנו מאחד המרכזים הגדולים בארץ שמבצעים את הניתוחים האלה ובכמויות מאוד מאוד גדולות. אנחנו מדברים על בעיקר ניתוחים אצל ילדים, אבל בהחלט יותר ויותר בשנים האחרונות גם אצל אנשים מבוגרים, שיש להם דפורמציות שגורמים לכאבים בעמוד השדרה. ניתוחים שאנחנו משלבים בהם טכנולוגיות החדישות ביותר, ולמעשה התוצאות שאנחנו משיגים בדרך כלל הן באמת די משביעות רצון. ההכשרה בעמוד שדרה היא הכשרה מאוד ממושכת. אני רכשתי את ההכשרה שלי מהאנשים שלמעשה ייסדו את נושא של עמוד השדרה בארץ, אבל גם הסתובבתי הרבה מאוד בעולם, השתלמתי בשוויץ בתקופה של כמעט חצי שנה, הייתי בארצות הברית תקופה של 1.5 שנה, בניו יורק, באחד המרכזים הגדולים שעושים ניתוחי עמוד שדרה. ולמעשה, מאז שחזרתי מארצות הברית ב-1993, כמו שאמרתי, אני מבצע אך ורק את הניתוחים האלה, ולמעשה גיבשתי מסביבי צוות במחלקה, צוות של 5 אנשי עמוד שדרה, ביניהם גם נוירוכירורג, ולכל הניתוחים שאנחנו מבצעים נעשים תמיד על ידי 2 מומחים, אני ומומחה נוסף, תלוי בבעיה, לפעמים זה אורתופד נוסף, לפעמים זה נוירוכירורג נוסף, אבל כולם אנשים שעוסקים אך ורק בניתוחי עמוד שדרה, גם הנוירוכירורג וגם האורתופד. בסך הכל אני רוצה לומר שפה אצלנו בארץ הוקם המרכז הרפואי הפרטי בבית חולים אסותא, שהוא בהחלט עונה על איכויות הכירורגיות כמו שאני התרגלתי בכל המקומות המובילים בעולם. יש לנו פה אפשרויות גם בחדר ניתוח, אפשרויות מדהימות של הדמיות ויכולת לקבל נתונים בכל רגע מה קורה בניתוח, כולל מכשיר שקוראים לו O-arm, שהוא מהיחידים שנמצאים, מהבודדים שנמצאים בארץ ובאירופה, שמאפשר לנו למקם בדיוק מה אנחנו עושים כל שלב ושלב בניתוח. ולמעשה אני רוצה לומר שהיתרון העיקרי שלי בעבודה שלי מול אסותא, למרות שאני מנהל מחלקה בבית חולים פרטי, זה היכולת לעבוד מול טופ אסותא רמת החייל. אני התרשמתי שבהחלט היכולת של העבודה שלי מול טופ אסותא רמת החייל היא בעובדה שהיא מאפשרת לי את הקשר מול
מול המטופלים שמבקשים את העזרה ושלא תמיד לי יש את הקשר הישיר אליהם, אבל כמובן שזה מאפשר לי את היכולת לבצע דיונים מקצועיים מורכבים מול מומחים שעובדים איתי ביחד, ואני יכול להיעזר בהם גם במתן טיפולים כירורגיים, כי לפעמים המקרים הם מורכבים ודורשים רופאים או כל מיני מומחים מדיסציפלינות שונות. אני התרשמתי בהחלט שטופ אסותא רמת החייל מאפשר לפציינט לקבל שירותי רפואה מתקדמים ברמה המקצועית הגבוהה ביותר בבית החולים הפרטיים, תוך מתן מעטפת לוגיסטית ורפואית מקיפה למטופל ובהחלט לשביעות רצוני. אני רוצה לומר שהצוות בטופ אסותא רמת החייל הוא צוות מקצועי, מאורגן, אדיב, מספק מענה אישי מקיף, איכותי. מה שמציעים הוא בהחלט מאוד זמין למטופל, שמסוגל בזמן קצר לבצע את ההנחיות שלי על פי הניסיון שלי ועל פי הדוקטרינות שקבעתי במשך השנים, שאני חושב שהם היעילים ביותר כדי לתת את התוצאות המיטביות לחולים שאנחנו מנתחים, על מנת שהם באמת יצאו מפה, כמו שלשמחתי קורה עד עכשיו, עם שביעות רצון גבוהה מאוד. הצוות של טופ אסותא רמת החייל נותן לי בהחלט שקט שלמטופל יש אבא ואימא, אנשים שמלווים אותם בכל שלב, מהרגע שהם נחתו בארץ ועד הרגע שהם עוזבים את הארץ, ובהחלט זה דבר מאוד חשוב, בעיקר לאנשים שבאים מארץ לארץ עם כל הקשיים שמלווים בלעבור טיפולים, בעיקר טיפולים ניתוחיים, בארץ שהיא לא ארץ המוצא שלהם. כמו שאני אמרתי, העבודה שלי עם טופ אסותא רמת החייל מאפשרת חשיפה לטכנולוגיות החדשות, כמו שאמרתי, הטכנולוגיות הכירורגיות המובילות היום בתיקונים של בבעיות של עמוד שדרה, ולמעשה אני יכול בהחלט למקם את עצמנו היום ככאלה שמבצעים את הכירורגיה שנמצאת ברמה, בשורה הראשונה של הכירורגיה של עמוד שדרה בעולם, עם המכשור היעיל ביותר והנכון ביותר, כמו שאנחנו מכירים אותו, ובסך הכל שביעות הרצון של חולים שטיפלנו בהם עד עכשיו מעידה על כך שבהחלט כנראה שאנחנו משיגים את המטרה שלנו. נכון? אני עובד עם טופ רמת החייל אסותא. אני עובד בטופ איכילוב. אני עובד בטופ אסותא קומפלקס. אני עובד בטופ רמת החייל. אני עובד בטופ אסותא רמת החייל. אני עובד בטופ יו קליניק. אני עובד ביו קליניק. אני עובד ביו קליניק.